הסיפור שלי מתחיל בעצם בגיל 27, שאני יורשת עסק. אני לא יודעת איך לנהל עסק, אבל יותר גרוע מזה, אני אפילו לא מבינה מספיק את הצדדים המקצועיים של השירות שאנחנו נותנים. לקוחות פשוט קמו ועזבו, כאילו רובם אפילו לא נתנו לנו צ'אנס. ההחלטה שלנו היא להכניס שותף לעסק, שינהל את כל הקטע המקצועי. פיתחנו מערכות, פיתחנו תוכנות, נתנו שירותי ייעוץ מסביב לזה. אחרי 15 שנה של עבודה משותפת, העסק נקלע למשבר מאוד משמעותי. נאלצנו לפרק את השותפות עם השותף. זו הייתה תקופה נוראית. הקרקע רועדת, ואתה פשוט צריך את המקום הזה שיגיד לך, תשמע, אתה שווה, אתה יכול, אנחנו נעזור לך, אתה תעמוד על הרגליים. ותמך עשתה את זה בשבילי. הם פשוט נתנו לי מנטורית, מישהי מהתחום שלי. המנטורית הזאת עשתה פשוט את הבלתי יאמן, הבינה והסבירה לי איזה שינויים אני צריכה לעשות כדי שאני אהיה רלוונטית לשוק. וזה פשוט הרים אותי על הרגליים. בשבילי, כאישה חרדית, אני לא הייתי מוצאת את המקום הזה בשום מקום אחר. כיום, אסתי מלווה יחד עם תמך תוכנית הכשרה לנשים חרדיות ליישומי סיילספורס. תמך מסייעת לבעלות עסקים וסחירות בכל שלב, עם הכשרה, ליווי וייעוץ מקצועי, תוך אמון מלא ביכולת שלהן לפרוץ קדימה. ב-19 שנות הפעילות המבורכת של תמך, למעלה מ-69,000 נשים צמחו דרך 252 קורסים והכשרות, 18 כנסי עסקים ו-956 קבוצות נטוורקינג ב-27 ערים. בזכות פעילות תמך גדלה ההכנסה של עצמאיות וסחירות חרדיות בלמעלה מ-$156 מיליון. כל 100 שקלים המושקעים בפעילות תמך מניבים הכנסה של 700 שקלים לנשות הקהילה החרדית. הצטרפי עכשיו לקהילה הצומחת של תמך ותני לעצמך לגדול.